התגדה והתגדה שמרבה. אמן. ועל מלכותם וימליך מלכותם. ויצמח בוגנה ויקרב משיכם. וחרה יכונו יום נכון וחיה בכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימרו אמן. ישר אדם מברך והעולם הוא לא מאוד בעיה. יתברך וישתבח ויתבר ויתרומה ויתנסה והתהדר ויתעלה ויתעלל שמדי קודשה בריחו ואלה ולאלה מן כל ברכתה ושירתה דוש בחתה ונחמתה גם איראן בעלמה ואימרו אמן. תענו ותעטרו ברחמים מן השמיים. אמן. צלוטון ובאוטון בכל בית ישראל.
ישראל קודם אבון דבישמיה ואימרו אמן יש למה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל שלום ברומא הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואם הוא אמן